תשמעו, תוכנית אקטואליה, בואו נודה באמת, אנחנו לא, בלשון המעטה אפילו יש לומר, אבל אם יש נושא שהוא אקטואלי, מעין כמותו לאחרונה בישראל, זה כל העניין הזה של הגז והאנרגיה. לראשונה, גם בארץ ניתן ללמוד הנדסת אנרגיה, אנרגיית גז ונפט. שלום לפרופסור אברהם שיצר. שלום ולילה טוב. לילה טוב. אז בוא קודם כל ספר לנו על מה מדובר בעצם, מה זה המסלול הזה. מדובר בתוכנית לימודים לתואר ראשון בהנדסה, הנדסת אנרגיית גז ונפט, שהוא מסלול ארבע שנתי ייחודי בארץ, שעד היום לא היה קיים כמוהו, והוא מוצע לסטודנטים שרוצים להשתלב בתעשיית האנרגיה, ובמיוחד בכל מה שקשור לתעשיית אנרגיית הגז, לאחר שהמאגר הגדול בים התיכון יפותח ויספק צרכי גז לכל המדינה. בעצם עכשיו המסלול הזה לא קיים, הוא נפתח, זה חדש לחלוטין, נכון? לא היה לפני זה. המסלול הוא אכן חדש. אז מי כרגע מאייש את המשרות האלה? שתי קבוצות של אנשים מאיישות את התפקידים האלה. אחת זה בוגרי חול וגם נתינים זרים שהתמחו בתחום הזה. ושני זה אנשים שלמדו בארץ מקצועות קרובים והשתלמו תוך כדי עבודה. למה בעצם צריכים מהנדסי אנרגיית גז? מה הסוד פה? אנרגיה היא ציר ראשי של תעשייה וכלכלה. בלי אנרגיה אין לא זה ולא זה ועוד הרבה דברים אחרים. ולכן המשרות של המהנדסים בתחום הזה הן מרובות ומגוונות. מאחר שבזמן האחרון, כפי שאמרתי קודם, התגלו מאגרי גז גדולים שלא היו ידועים לנו קודם, יש צורך בהגדלה ניכרת של הצוות ההנדסי שיעבוד ויעסוק בכל הנושאים שקשורים, והם מרובים מאוד. יש הכשרות מיוחדות בתוך התוכנית? כן, יש הכשרות מיוחדות ורבות. קודם כל, כל הנושא של גילוי הגז, שכולל גם גיאולוגיה ונושאים דומים לזה. אחרי כן הקידוח, אחרי כן פיתוח של הבאר שממנה שואבים, לאחר מכן ההובלה של הגז אל החוף, האחסון שלו, הפרדת המים מהגז, כי הגז בא מתוך הים, הים התיכון, ויש מים בגז. יש גם תהליך של חלוקה לצרכנים, וכשמגיעים לצרכן הבודד, צריך אצלו לאפשר חלוקה ובקרה של השימוש. גם בקרה של זיהום האוויר במידה שניתן ויש צורך. יש עוד היבט אחד מאוד חשוב שקשור אולי לייצוא העתידי, וזה הניזול של הגז. הגז יוצא בצורה גזית, ולא מובילים אותו למרחקים גדולים בצורת גז, בגלל הנפח הגדול, אלא מצמצמים את זה. דוחסים אותו לנוזל. דוחסים את זה לנוזל, צריך לקרר אותו ולהביא אותו למצב נוזלי, ואז להוביל אותו באוניות צובר. וכולי וכולי וכולי. בקיצור, בכל אחד מהשלבים אנחנו זקוקים למהנדס בעצם בתחום הזה. מהנדס או מהנדסים אפילו. עשית לנו קצת סדר בדברים. תודה רבה לך. בבקשה.